בעשור האחרון גדל מספר הרכבים הפרטיים על הכביש ב-46%, בעוד שמספר הנסיעות בתחבורה ציבורית גדל רק ב-27%. זה לא מפתיע, הרי כל מי שנוסע באופן קבוע באוטובוס או רכבת יודע להעיד על התורים הארוכים, המחירים הגבוהים, האיחורים. אז איך יכול להיות שב-2015 עדיין אין לנו מערך תחבורה ציבורית ראוי? אולי בגלל שבכל שנה המדינה משקיעה הרבה יותר בפיתוח כבישים ותחבורה פרטית מאשר בתחבורה ציבורית? על אף שקידום התחבורה הציבורית יכול לחסוך זמן לכולנו, להפחית את כמות תאונות הדרכים ואת רמת זיהום האוויר, הרי שבטווח הקצר זה בעיקר עולה למדינה כסף. לעומת זאת, כאשר אנחנו נוסעים ברכבים פרטיים, אנחנו מכניסים לקופת המדינה יותר מ-30 מיליארד שקל בשנה דרך מכס, מיסים על מכוניות חדשות, מס על הדלק, אגרות ומע"מ. אז מה יותר משתלם? משרדי הממשלה העריכו כי מגמה זאת יימשך, תוך עשור כל נוסע צפוי לבזבז בממוצע 60 דקות נוספות ביום על הכביש. כדי לפתור את הבעיה ולצמצם את הפער עם העולם המערבי, נדרשת השקעה שנתית של 26.5 מיליארד שקל בשנה למשך עשור. בינתיים, ההשקעה בתחבורה הציבורית נעה סביב 5 מיליארד שקל בשנה. כך שהפער בינתיים רק הולך וגדל.